שלום, בשנים האחרונות נתתי מספר הרצאות והעברתי כמה וובינרים בנושאים שונים שהם חשובים מאוד לדעתי וקשורים בטיפול בילדים על רצף האוטיזם בגילאים שונים בסביבות שונות, הן בבית והן בקליניקה. ההרצאות האלה באו כדי להעמיק, לעדכן ולהוסיף ידע מעבר למה שהיה ידוע כשכתבתי את הספר שלי, אוטיזם מסע להבנת הרצף, או כשפיתחתי את הקורס שלי, אוטיזם 1-על-1. ההרצאות, כל אחת עוסקת בנושא משלה, מרחיבה את הידע, הן התיאורטי והן הטיפולי, בהקשר לאותו נושא שאליו מוקדשת ההרצאה. סדרת הוובינרים כוללת 3 חלקים או 3 קבצים. החלק הראשון עוסק באפיונים בולטים של אוטיזם, מה שכל אדם שחי בחברת אנשים על רצף האוטיזם, אם מדובר בהורים, סבא וסבתא או בני משפחה אחרים, וכמובן גם מטפלים, חייבים להכיר ולדעת. בחלק הזה יש 4 הרצאות שונות, כל אחת מוקדשת לאחד מהאפיונים הבולטים שאנחנו מכירים בהקשר לאוטיזם. החלק השני של סדרת הוובינרים מוקדש לגישת הטיפול ההתפתחותית טבעית שנקראת NDI. זו אחת מהגישות החדשות יותר והופכת משנה לשנה להיות מוכרת יותר ומומלצת יותר, הן בארצות הברית והן בארץ. הגישה הזו מתווספת לגישות מוכרות אחרות כמו ABA ו-DIR. בסדרה הזאת אני מתארת את עקרונות הגישה, ואני גם נותנת כמה וכמה דוגמאות של איך אפשר ליישם את העקרונות האלה, למשל בקריאה משותפת של ספר. בסדרה האחרונה אני קיבצתי הרצאות שנוגעות לשאלות שכיחות מאוד של הורים ומטפלים, שאלות שבדרך כלל אני מקבלת, ואני מניחה שגם כל מטפל מקבל, היות והורים במהלך החיים נתקלים כל פעם בסוגיות אחרות שמטרידות אותם, למשל איך ומתי לספר לילד, או למשל מה אנחנו יודעים היום על ילדים על הרצף בגילאים שונים, או איך בוחרים תוכניות טיפול לילדים על הרצף, מה מומלץ בכל גיל. אז 3 הסדרות האלה בעצם מהוות, כמו שאמרתי בתחילה, השלמה והעמקה ועדכון למה שכבר הופיע בקורס המקורי שלי, שכמובן שהוא הרבה יותר מלא והרבה יותר מסודר, וכולל 35 הרצאות שונות.